מהו שמעתי שיעור לעילוי נשמת מנחם מנדל בן פישל, מנדל מנחם בן פישל, מהו שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים. אנחנו לומדים כאן בסוכה, מקווים שהמכוניות לא יעשו הרבה רעש, אנחנו נשתדל לעשות רעש יותר גדול מהם, לפחות יותר איכותי מהם. אז אנחנו לומדים מאמר משמעתי. המאמר הזה נאמר על ידי בעל הסולם בתשין ג' בירושלים. הנה זוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים. ובכלל אמירה זו היא אמירה מוזרה. היינו מצפים שהקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. ומדוע צריך לומר שהקדוש ברוך הוא שונא? אנשים שרוצים להיראות כנאורים או כרוחניים, הם אומרים, אנחנו אוהבים את כולם. אז מדוע שנגיד על הבורא כזה דבר שהוא שונא את הגופים? זה נשמע לא הגיוני. ומה התשובה שלנו לזה? שכל תפיסת הבורא שלנו לפי המקום שבו אנחנו מצויים. ולכן ראוי לו לאדם להסתכל תמיד במבט של התפיסה שלו. אמר, כך כותב הרבה של בעל הסולם, שהוא אמר שיש לפרש הכוונה על הרצון לקבל הנקרא גוף. גוף זה לא דבר של, זה לא בשר ודם כפי שאנחנו חווים במבט הגשמי שלנו. זה לא גוף. זה בסוד מעיל תעשה לו אמו. כמו שנאמר בשמואל. דהיינו זה רק הלבוש החיצוני. זה לא האדם עצמו. הגוף מדובר על רצון לקבל, והרצון לקבל הוא רוחני. והיות שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו לכבודו, מה זה לכבודו של הבורא? לכבודו הכוונה היא שתואר, שכבודו של השם, או נגיד אחרת. מה זה נקרא לכבד אדם? כשאנחנו אומרים לכבד אדם זה לא לתת לו ביס מהארטיק, אלא לכבד אדם זה לתת לו לפעול את מקומו ותפקידו בכלל. יש לכל אחד תפקיד בכלל. היכולת שלנו לראות מה התפקיד שלו, לא להתייחס אליו מה הוא לא בסדר, אלא לראות מה התפקיד שלו בכלל. לפי זה אנחנו מכבדים אותו, או חד ושלום, לא מכבדים אותו. אז כל הנקרא בשמי לכבודי, ברעתי, יצרתי ואפסיתיו, אז לכבודי זה בעולם הצילות, ברעתי זה בעולם הבריאה, יצרתי זה בעולם יצירה, ועשיתי זה בעולם עשייה. אבל בכל המקומות האלה צריך לכבד את מציאות הבורא, את תפקיד הבורא בנברא. ואם תפקיד הבורא הוא לתת הטובה לנברא, זה התפקיד ביחד, אז הנברא, כשהוא מכבד את הבורא, לתת לבורא את הדבר. כמו תלמיד. כשתלמיד אומר אני רוצה לכבד את המורה שלי, אז הוא מכין את עצמו ללמוד כראוי את מה שרבו או מה שהמורה הכין לו ללמוד. איך הוא מכין את עצמו? מכין את עצמו לפני השיעור, הוא מתעניין בנושא, אם צריך ידע כללי נוסף, אז הוא חוקר בידע כללי נוסף. זה נקרא שהוא מכבד את תפקיד המורה בלימוד, הוא מאפשר את הלימוד הזה. אבל אם הוא בא ונזלזל ונרדם בשיעור, אז הוא לא מכבד את המורה בלימוד. למה? כי הוא לא מאפשר לו לעשות את תפקידו ביחד. אז אם אנחנו רוצים לכבד את תפקידו של המורה ביחד, אז צריכים להכין את עצמנו לקבל את ההטבה שרוצה להעניק לנו הבורא. וכמובן שהיות והבורא הוא אינסופי, אז הוא רוצה להעניק לנו, ואנחנו צריכים להכין את עצמנו כפי מתנת ידו הרחבה יתברך ויתעלה. וכמובן שידו הרחבה היא אינסופית, ולכן אנחנו צריכים להכין כלי אינסופי, כלי שלא עושה סוף. הכלי באינסוף בתחילה היה אינסופי, אבל הוא לא ביטא את היתר דבקות, ולכן יצאנו לצמצום כדי להכין את היתר דבקות. לכן הרצון של הגוף עצמו הוא רצון לקבל. הוא לא יכול, הרצון לקבל, לקבל את כל האור, כי הרצון לקבל הוא סופי.
הוא לא יכול לכבד את הבורא, כמו שתלמיד בא ללמוד, והוא בא רק עם שאלה קטנה, צדדית, לא חשובה, רוצה לפרוש לצדדי הלימוד, אבל זה לא מה שהמורה רוצה ללמד אותו כרגע. אבל הוא עכשיו עולה לו בראש דבר כזה או דבר אחר, ואומרים לו, זה לא כלי ראוי ללמוד, תכן כלי ראוי ללמוד, כדי שנוכל ללמד אותך את מה שאתה צריך לו. לכן אומר, אשר אומר המורה, ככה טוב? בסדר. לכן זהו בסתירה למה שהגוף טוען. הגוף טוען, פה נותן לנו עוד דרך להבין את זה. אומר, הגוף טוען, הכל בשבילי. היינו, רק לתועל את עצמו. והבורא אומר גם הכל לכבודו. אז לכבוד מי זה? לכבוד הבורא או לכבוד הנברא? והקדוש ברוך הוא אומר להפך, הכל צריך להיות לתועלת השם. לכן, הגאווה הזאת שהנברא אומר, הרצון לקבל אומר, הכל לכבודי, לא מסתדרת עם הבורא, ולכן כל המתגאה, אומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחד. מה הכוונה המתגאה? מתגאה, הכוונה שהרצון שלו, הרצון לקבל, גואה על כל הרצונות, גם על הרצון של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך אומר לו, זה צריך לעשות לכבודי, והוא אומר לו, זה צריך, אתה המורה, אתה הנותן, אתה תעשה איך שאני רוצה. אני אגיד לך איך לתת לי, אני אגיד לך מה לתת לי, כמה לתת לי ואיך לתת לי. הוא אומר לו, לא, זה לא עובד ככה, אני לא יכול לדור איתך במדור אחד, אתה צריך להיות כנוע או מבין או מסכים למה שאני אומר לך לעשות בעולם עשייה. לכוון בעולם היצירה, להתחבר בעולם הבריאה ולהיות שלם בעולם הצילות. כן. מה הוא חנון ורחום? אפתה חנון ורחום. נכון, בשבת קוף קוף ג' כך כותב. אבל אם הבורא אומר, אז כן, אז מה היא שואלת? היא אומרת, הרי כתוב שאנחנו צריכים להיות דומים לבורא, שכל הרוצה, כל הרוצה להידבק בבורא, ידבק במידותיו. כי אפשר להידבק בו ממש כאש אוכלהו, אז חז"ל מציעים לנו, כל הרוצה להידבק בו, ידבק במידותיו. אז היא שואלת, אם כך, אם הבורא אומר, הכל לכבודי ואני רוצה להיות דומה לבורא, גם אני אגיד, הכל לכבודי. ובאמת כל ענף רוצה להידמות לשורשו, כמו שכתוב בתלמוד עשר ספירות באות י"ט, בהסתכלות פנימית בחלק א'. אז אם אני רוצה להידמות לשורשי, אז ככה אני מרגיש. נכון. מצד הטבע, ככה אתה מרגיש. אבל הדבקות בבורא היא לא דבקות חומרית, היא דבקות צורתית. הדבקות הצורתית היא שונה מהדבקות החומרית. אנחנו לא הבורא. אנחנו עדיין בריאה. כבריאה שמקבלת, צריכה להידמות לבורא. ולכן הצורה של הבורא שהיא בעל מנת להשפיע, צריכה להיות גם לנברא. לכן השוואה צריכה להיות השוואת צורה, ולא השוואת חומר. אני לא יכול להיות הבורא עצמו. כל הרוצה להידבק בו, ידבק במידותיו, לא ידבק בחומר שלכאורה ממנו עשוי הבורא. אני אומר לכאורה, כי התפיסה החומרית שלנו, אני הרצון לקבל. כשהבורא אומר הכל לכבודי, הוא אומר הכל לכבודי בזה שאני אשפיע. אז תגיד גם אתה, הכל לכבודי בזה שאני אשפיע. אז תשפיע גם אתה. ואם כבודו של הבורא זה להשפיע, אז גם שכבודך יהיה להשפיע. כן. יש איזו טעות מאוד קשה בהרבה מקומות שלומדים, שלקחו את זה מהבעל שם טוב, שאומר שהכל אלוקות, ובעצם מזה גזרו, שבעצם הסוכה זה הבורא, העץ זה הבורא, אתה זה הבורא, וגם שם בעל הסולם אומרים שהבורא חווה את עצמו דרך הנברא. אז איך, ובאמת לכאורה הבעל שם טוב אמר שהכל אלוקות, אז עושים הכל אלוקות, למה אני לא הבורא, ולמה העמוד חשמל לא? כשאומרים שהכל אלוקות, הכוונה היא
שאת האלוקות אפשר להשיג או להתקשר אליו מכל דבר, גם מהגזר שאתה אוכל וגם מהלולב שאתה מנענע וגם הסוכה שאתה יושב בה. זה לא שהסוכה או הגזר או הקוף או שאני רואה או החמור הם אלוקות, אלא שאם אני מסיר את הקליפות מהם ואת התפיסה הגשמית, אז אני יכול לראות שהם יכולים לגרות אותי להתקשר לאלוקות. אבל חז ושלום לומר שזה אלוקות, כי זו, לא יודע אם מישהו יהודי אומר ככה, אני מניח שלא יהודים אומרים ככה, כי זו עבודה זרה ממש. בוודאי שהבעל שם טוב לא התכוון לעבודה זרה. אז התורה, ברוך השם, היא תורה שצריך להבין אותה, ומי שלא מבין את התורה, אז נוצרת לו בעיה שהיא בעיה לא רק בתפיסה של דבר אחד, כי מי שטועה בשורשים, בהגיונות הראשונים, אחר כך הטעות הזאת הולכת ומשתלשלת להרבה מאוד דברים אחרים. להגיד שהסוכה זה אלוקים, קשה לי לראות יהודי שאומר את זה, אפילו יהודי רחוק. נראה הלאה, אומר הרבש, לפי זה יוצא כי עיקר המפריד מלהיות דבוק בהשם הוא הרצון לקבל. וזה קצת קשה, מה נגיד? הבורא ברא רצון לקבל. וזה מה שמפריע? מה שהבורא עשה, מה שהבורא ברא, זה מה שמפריע? מי שהגיע עכשיו, אנחנו לומדים בשמעתי, מאמר שנקרא, מהו שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים בעבודה. לפי זה יוצא, אם כך, שהרצון לקבל, שברא הבורא, הוא זה שמפריע למה שהבורא רוצה. מה הבורא עשה דבר שמפריע? זה הפרעה, הרצון לקבל. וזה ניכר בזמן שהרשע בא. היינו הרצון לקבל לעצמו, בא ושואל. מדוע, כך הוא שואל האדם את עצמו, צד הרצון לקבל שבו שואל, מדוע אתה רוצה לעבוד לתועלת השם? ומסתכלים עליו ואומר, סך הכל זה טענה הגיונית, מותר לשאול הכל. שואל, מה העבודה הזאת לכם? האם שרוצה להבין בשכל? האם יש בעיה להבין בשכל למה לעשות את העבודה הזאת? מדוע אתה רוצה לעבוד לתועלת השם? אולם אין זה אמת. למה? כי השאלה, הוא לא שואל למי האדם עובד. כי זה בטח טענה שכלית. כי מישהו בעל שכל מתעורר בו בטענה הזו, מתעורר את הטענה הזאת, למי אני עובד? אני רוצה לדעת, כשאני מביא קוסטה, למי אני מביא את הקוסטה? האם אני מביא את זה לראובן, לשמעון, לרותי או ציפי? למי אני מביא את הקוסטה הזה? מי נהנה מהפעולה שלי? זה בסדר, זו שאלה טובה. אבל שאלה לא טובה היא מדוע להביא את זה לבורא. זו שאלה כבר של כפירה. ולמה לא לשאול שאלה כזאת? מה, אני לא רוצה לחקור למי? הטענה של הרשע, מדוע אתה רוצה לעבוד לתועלת השם? היא טענה כבר שונה. היא טענה גופנית. ומדוע נאמר שהיא טענה גופנית? כי הוא שואל מה העבודה? מה העבודה הזאת לכם? לכם, כמו שכתוב בהגדה, לכם ולא לא. כלומר, הוא שואל על הרצון לקבל, איזה רווח יהיה לך בעבור ההגיעה שאתה נותן? הוא לא, אין לו מחשבה שיש מישהו אחר שצריך ליהנות מהפעולה שלו, אלא הוא עצמו. וזה נקרא שפלות, חוסר שפלות עצמית, זה נקרא גאווה. מהי שפלות עצמית? מה זה שפלות? שכאשר בן אדם עושה פעולה, אז תוצאת הענה היא לא בו. למרות שהוא עשה את הפעולה, הוא אומר, אני עשיתי את הפעולה, ותוצאת ההנאה, התוצאה צריכה להיות לא אצלי. אומרים לגוף, תראה גוף, גוף נחמד. אתה עושה פעולה, ומי שיהנה זה הנשמה. לא אתה.
אתה עושה פעולה בחוץ, והתענוג יהיה בפנים. אתה מוכן? אומר, למה לי? מכיוון שהוא לא מבין שהוא רק אמצעי. הגוף חושב שהוא בעל הבית. אבל יש בעל הבית אחד. יש את הבורא שהוא בעל הבית. ופה בדיוק בסוכות. אנחנו באים להשיג דעת של אורח. זאת אומרת, יש בעל הבית. והתפקיד שלך הוא לפעול לטובת בעל הבית. אבל הגוף לא מסכים. הגוף אומר, אני בעל הבית. ומה זה עוזר לי שאני עכשיו יושב בסוכה? ומה זה מועיל לי? השאלה הזאת היא השאלה הלא טובה. היא השאלה שהיא לא טענה שכלית, היא טענה גופנית. לא טענה של שכל שבא לחקור. כי השאלה הזאת מהעבודה הזאת היא שאלה שלוקחת הנחה מוקדמת שהתוצאת הפעולה צריכה להיות הרצון לקבל שלי. ואומרים לו, תשמע, תוצאת הפעולה יש פה בעל הבית. קודם כל תקבל את האמונה הראשונה שיש בורא. והבורא ברא את הבריאה לכבודו. ואתה צריך לפעול בשבילו, אתה באת בעולמו של בעל הבית. התפיסה הזאת היא תפיסה שאדם צריך להרגיל את עצמו אליה. כל התפילות, כל המזמורים, כל הבקשות, כל השירים, כל הריקודים, הכל באים בשביל זה. שנסכים או נסכים, אני מתכוון שנגיע לבחירה פנימית, זה נקרא להסכמה נפשית, נשמתית, שהבורא צריך לקבל את ההטבה. שיש בכלל בורא שהוא צריך לקבל את ההטבה, והבורא זה מושג כל כך מופשט שקשה לנו להשיג את הרעיון הזה. והיות שהוא טענה גופנית, אז זה לא טענה שכלית. אז כמו שאדם אומר, טעים לי הדבר, או בא לי הדבר, מה אני אגיד לו? מה הטענה? אני אשאל אותו, למה בא לך? מה עוזר לך? מה עוזר שבא לך? לפעמים, בלית ברירה, כשאדם שקוע בתוך התאוות הגופניות, אז הוא צריך לראות שהתאווה הגופנית פועלת נגדו, כי אפילו הגוף לא יכול לספק את עצמו, כי הגוף בטבעו הוא דבר מת. הוא כל פעם מת יותר. ולכן כשהטענה היא טענה גופנית, הוא פועל נגד עצמו. אבל להגיע להכרה הזאת קשה מאוד לגוף. למה? כי זה נגד טבעו. אז אין ברירה ללכת למעלה מדעת הגוף. למעלה מהדעת, הכוונה היא למעלה מדעת הגוף. לא למעלה מדעת אמת, לא למעלה מדעת אמונית. לכן, היות שזאת טענה גופנית, אז צריך להשיב לו תשובה לא שכלית, אלא איזה תשובה? איזה תשובה? גופנית. אז מה עושים לו? מכים לו את שיניו. מה זה הכה את שיניו? תקה את כל השינונים שלו, כי זה סתם. איך להקות את השינונים שלו? להראות שאין שום שכל במה שהוא אומר. זה טענה גופנית, בא לי. אומר, בא לי, לי בא משהו אחר. אומר, למה הבורא לא נותן לי? אומר לו, כי לא בא לבורא לתת לך. לא בא לו. לך לא בא, גם לו לא בא. כי מה השינון שלך הגדול? אני צריך לקבל? למה אתה צריך לקבל? הכה את כל השינונים שלו. איך? בזה שלא תענה לו, לא טענה שכלית, תענה לו, טענה גופנית. ואז הוא מתרגז. למה הוא מתרגז משעונים לו טענה גופנית? כי הוא פתאום אומר, אני רוצה שתראה לי מה השכל שבזה. מה הרעיון? למה צריך לתת לבורא? למה לא לתת לי? מה אומרים לו? ככה. לא בא לבורא לתת לך. לא תקבל. למה? סתם לא תקבל. הגוף הוא סתם. אתה רוצה לחקור את זה באמת? שאל טענה שכלית. איך אני יכול לשאול טענה שכלית? תשאל, למי אני צריך לעבוד? לא למה אני צריך לעבוד לתועלת השם, אלא למי אני צריך לעבוד? הרי ברור שכשאתה עושה פעולה, צריכה להיות תוצאה. תשאל, למי? אני אגיד לך לבורא. כן. מיקרופון. איך, מה אנחנו עושים? מתרגמים, זאת אומרת, מתרגמים
אבל הטענה היא לא טענת שכל. זה בדיוק מה שהרבה שאומר, היא טענה גופנית. כי השאלה היא, מדוע אתה רוצה לעבוד את תועלת השם? בעצם מה אומרת השאלה? מה העבודה הזאת לכם? אני מבין, הוא יוצא מתוך הנקודת הנחה של רצון לקבל, אני צריך לקבל הרצון לקבל שלי. אז מה זה העבודה הזאת? מה זה עוזר לי? שאלה, מה יוצא לי מזה? זה טענה גופנית, כי הוא לוקח בחשבון, שצריך לצאת לו משהו מזה. מאיפה אתה לוקח את זה בחשבון? זה כמו שהגלגל ישאל במכונית, מה יוצא לי מזה שאני מתגלגל? לא יוצא לך מזה, יוצא לבעל הבית שיושב במכונית. כל הסיפוק שלך שתשרת את הבעל הבית שלך. אבל אם אתה לא מקבל את ההנחה היסודית שיש בורא, אז בגלל זה אתה שואל את השאלה הזאת. אבל מי שלוקח בחשבון שיש בורא, לא שואל את השאלה הזאת, כי זה ברור שהבורא ברא את הבריאה לכבודו. הוא ברא את הבריאה, הוא בעל הבית. ראית בעל הבית שמכניס כיסא לבית שלא ישמש אותו? רק איך זה משמש אותו? וזה שאתה תהנה. זה דבר מורכב קצת. לכן אומרים שכל מי ששואל שאלה כזאת, רק את שיניו. למה? שהרצון לקבל לעצמו אין לו גאולה אפילו בזמן הגאולה. גאולה גימטריה אדם. כשאדם יצליח להיות אדם, כמו האדם הראשון, שיכול לקבל את ההטבה בצורה מלאה, כמו שקיבל בגן עדן, לפני החטא, אז הרצון לקבל לעצמו לא יגאל. למה? כי יש עליו צמצום. הרצון לקבל לעצמו לא יקבל את ההטבה השלמה. ופה צריך קצת להבין את החוכמה. מצד אחד אנחנו אומרים שגדלות כלי הקבלה יקבלו את האור הגדול, אבל הרצון לקבל לעצמו לא יקבל את האור הגדול. מה הכוונה? שעל הרצון לקבל לעצמו, על הצורה בעל מנת לקבל, שזה נקרא לעצמו, הוא לא יקבל את ההטבה, כי זה אי אפשר. על זה היה צמצום, צמצום א', שלא יימחק לעולם. רק נשתמש בזה כאמצע כדי למשוך את האור. אבל אחרי שנמשוך את האור, אז אני צריך לעשות הקאה, לבנות כלי שלא חוזר, ולקבל את ההערה רק בכלי שלא חוזר. כל זמן שנדמה לנו שנקבל את האור שלא בכלי שלא חוזר, לא בכלי של היחד, אנחנו טועים. אנשים מבלבלים את היחד בתאווה אישית, כשהם עושים ככה אין ברירה אלא להרחיק אותם מנותן המתנה. וזה לא עוזר שמרוב פחד שירחיקו אותם מנותן המתנה, אז הם באים ואומרים, אני אעשה כל מה שהבורא אומר, כדי שלפחות ייתן לי קצת לתאוותי. זה לא עוזר, פשוט צריך לוותר על זה. והוויתור הזה זה עבודה, זה התבטלות. הרצון לקבל לעצמו, שזה הבית, צריך לצאת מהבית. ולקנות אמונה, כמו שאנחנו עושים בסוכות. יוצא מדירת קבע שהוא הרצון לקבל, בא לדירת הרי, שהוא הרצון להשפיע. כי המילוי של הרצון לקבל, זאת אומרת, תענוג שמקבלים ברצון לקבל, הוא מוות ממש. כמו חבר אומר לך, אתה בא למות קצת? בא לך למות? בא לך לקייף קצת למות? כדאי? לא כדאי? זה ברור, פחות תענוג אפילו לך לגוף. והסיבה, למה זה נקרא מוות? למה התענוג של רשע נקרא מוות? כי עיקר הבריאה היא לכבודו. שהפירוש יהיה, עיקר הבריאה שיהיה מגולה לגול, לכל, שזה הגילוי הגדול, שמטרת הבריאה הוא להיטיב לנבראיו. דווקא, בזמן שהאדם אומר שהוא נברא בכדי לכבד את השם. עוד פעם, כי זה משפט מפתח, עיקר הבריאה שיהיה מגולה,
שמטרת הבריאה הוא להטיב לנבריו, מתי זה יקרה? דווקא בזמן שאדם אומר שהוא נברא בכדי לכבד את השם. זאת אומרת, אם אתה לא מכיר בזה שנבראת כדי לכבד את השם, לא תתגלה מטרת הבריאה שהיא להטיב לנבריו. למה? כי רק ביכולת שלך לוותר על הרצון לקבל, על גאוותך, שאני צריך לקבל תענוג, הרצון לקבל שלי, אם לא תגיע למקום הזה, לא תוכל להגיע לכלי הראוי לקבל את ההטבה, לא תוכל לבוא ליחד. בכלים האלה, של הכלי שלא חוזר, אז מתגלה מטרת הבריאה, שהוא להטיב לנבריו. עכשיו, זה לא דבר כל כך רחוק מאיתנו. אם נסתכל על זה במבט קצת יותר קטן, אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שלאדם יש ערכים ויש חשקים. לא פעם אדם אומר, קשה לי להתגבר על החשקים שלי. אבל כאשר מתאספות נסיבות ראויות, נגיד אדם נמצא בשיעור, או באיזה סדנה, או באיזה טיול רוחני מיוחד, או באיזה מועד, כל אחד לפי מקומו, הוא מרגיש שהוא חי איזשהו ערך גבוה. והוא אומר לעצמו, ככה אני רוצה לחיות. ומשום מה, לאחר זמן, בדרך כלל לא ארוך, הוא חוזר לסורו. מדוע הוא חוזר לסורו? הרי הוא החליט, הוא ראה שזה טוב לו יותר, שהוא רוצה את הערך הזה לחיות. הוא חוזר לסורו. למה? מה אתם אומרים? מה? אחרי שכובש אותו. למה אחרי שכובש אותו? כן? אין מה? אין לו מספיק יראת שמיים. מה יעשה שתהיה לו יראת שמיים? זה נכון, אם אין לאדם יראת שמיים, זאת אומרת, מה זה אין לו יראת שמיים? נגיד, אין לו יראת אותו ערך שהוא רוצה לחיות. בן אדם אומר, אני רוצה להיות אדם ישר. מגיע לחברים שלו לספר מה קרה, הוא לא, הוא קשה לו להגיד את האמת כולה, הוא ככה מעגל פינות כדי להיראות, לצאת מוצלח בסיפור. אז הוא מעגל פינות. למה הוא מעגל פינות? למה הוא לא חי בישרות? הוא אומר, אם הייתי חי בצורה מאוד ישרה, אותנטית, הייתי אומר בדיוק איך שזה, לא הייתי מעגל פינות. אבל לא היו חושבים עליי שאני כזה גדול, יפה, חכם, מוצלח. אז זה לא נעים לי. אני רוצה שיחשבו עליי שאני מוצלח. אז הוא לא חי את הישרות. אפשר, אני אצבע. אז הוא לא חי את הישרות. אבל הוא אומר לעצמו, איזה כיף כשאני חי בישרות, באמת אני לא כל הזמן חושב מה חושבים עליי, אני רואה שזה לא טוב לי, זאת שני, אני לא יכול להתפטר מזה, אני לא יכול, אני בא לספר את האמת, לא יוצא, המילים לא יוצא מהפה. למה? מה הבעיה? לא יודע, לא מצליח. אבל כשאני מצליח, טוב לי. זה בגלל שהערך לא מספיק חשוב לך. מה אני אעשה שהערך חשוב לי מספיק? אני אעשה לעצמי ברית. ויגדיל בעיניי את אותו ערך, ויפעל את הפעולות וייצר סביבה שמאפשרת לי לעשות העבודה, כי אני לא יכול לפעול ישירות על הרגש הערך. לכן צריך לייצר סביבה ולבחור בסביבה הזאת שתעזור לי שהערך הזה יגדול בעיניי. בבקשה, גל. זה תלוי. כשהוא רק בזמן האימון, ועוד לא בזמן שהוא כבר בנה את עצמו, אז הוא מרגיש קושי. בזמן הרגשת הקושי, הוא יכול להגדיל את המטרה שלשמה הוא הולך. ברגע שהוא מגדיל את המטרה, אז הוא כבר יכול לצאת מהגלות הזאת, שהוא צריך לפעול רק את הרצון לקבל שלו.
כמו בשם עקב, שיצא לנו ממצרים בשם עקב, בשם העתידי. ולא צריכים לצאת בשם הוויה רק אם הוא מרגיש טוב. אחרי שהוא גמר את האימון, אז הוא יכול להרגיש טוב מעצם קבלת ההטבה למקום הערך. אז אפשר ליהנות מהערך, ואפשר ליהנות גם מהדרך. בדרך זה יותר שמחה, ובערך כשמגיעים אליו זה יותר תענוג. כן, תמיד נהנה. תמיד נהנה. אני רואה שאתה מבסוט מזה שהוא תמיד נהנה. הייתי שמח אם היית מבסוט, שהיית שואל אותי, רגע, אז הוא תמיד נהנה? או שהיית אומר לי, הוא תמיד קשור לערך הזה ועושה את רצון השם? עולם הזה זה מושג יחסי. עולם הזה זה מושג יחסי. החשק הוא העולם הזה לעומת הערך של עולם הבא של אותו מקרה. לכן מוטל על האדם לבדוק את עצמו תמיד. מהי המטרה של העבודה שלו? איפה הוא רוצה שתהיה תוצאת העבודה? בכל מעשים שהוא עושה. אם הקדוש ברוך הוא יקבל מזה נחת, או שהוא פועל כדי שהוא יקבל מזה נחת רוח. כי הרי הוא רוצה בהשתברות שורה עם השם. שזה נקרא שכל מעשיך יהיו לשם שמיים. אז אם אתה רוצה שכל מעשיך יהיו לשם שמיים, אז אתה צריך שהשמיים, זירנפין, התכלית, המטרה, הם יהיו חשובים בעיניך. איך תפעל למשהו לא חשוב. וברור שקטן מתבטל בפני גדול. ואם הערך יהיה יותר גדול מהחשק, לפחות בחשיבות, אז אני אסכים לשלם עליו. כמו שאדם עובד מאוד קשה כדי להשיג כסף. אבל כאשר הוא מגיע לאיזשהו ערך שהוא חשוב בעיניו, הוא מוכן לשלם את הכסף הזה תמורת אותו ערך. מדוע? הרי עבדת בשביל זה קשה. כי יש ערך יותר גדול בעיניי. אז גם אם עבדנו קשה בשביל להשיג תענוג, חשיבות עצמית, נראות בעיני העולם, מוכנים לשלם את זה בשביל ערכים יותר גדולים, גם בריאות. זאת אומרת, שיהיו כל מעשיך לשם שמיים, היינו שכל מה שאדם עושה, הוא רוצה בזה, שהשם ייהנה מזה. שואל את עצמו רגע, זה נעים לו להשם? עכשיו, זה לא דבר כל כך רחוק. תראו אימא שפועלת למען הילד שלה. היא חושבת, מה הילד ייהנה מזה? מה יהיה לו טוב? כמה יהיה לו נעים? גם כשהוא קטן מאוד. ומחשבתה הרבה מאוד על הילד שלה. זאת אומרת, זה לא דבר לא אפשרי. זה דבר אפשרי. זה לא דבר נשגב כזה שנגיד, זה לא מתאים. זה אפשרי. עכשיו, נכון שזה שם פועל מצד הטבע. של אימא. זה לא שונה מבעלי חיים כל כך, אבל יחד עם זאת, יש כזה טבע, אפשר לרכוש אותו. זה לא דבר לא קיים במציאות, זה קיים במציאות, לכן אנחנו יכולים לרכוש את זה. למה אני אומר זה כך? כי האדם המורכב גם מצד הבריאה, וגם האדם מורכב גם מצד הבינה, שזה צד הבורא שבנברא. אז יש את התכונה הזאת, רק צריך לשים אותה כערך יותר גבוה, את הבינה, מאשר המלכות. שהמלכות תפעל כמו הבינה, שהמלכות תפעל עם תכונת הבינה שבה, ולא רק עם תכונת המלכות שבה, שתפעל עם תכונת הבורא שבה, ולא רק עם תכונת הנברא שבה. ואז היא תוכל להידבק לבורא, כי תכונת הבינה היא מקשרת את הנברא לבורא. לכן עם הרצון לקבל, שהוא בא ושואל את השאלות, צריך להתנהג עמו ולומר לו, תראה, רצון לקבל נחמד. כבר החלטתי ששום מנה אני לא רוצה לקבל מטעם שאתה רוצה ליהנות. היות, על הרצון שלך אני מוכרח להיות נפרד מהשם, ואני לא רוצה להיות נפרד מהשם. המטרה שלי, הכללית, החזקה, הכלל שלי,
להיות דבוק בהשם. אם אני מקבל לרצון לקבל שלי לעצמי, זה מפריע אותי מהשם, אני לא רוצה. אם זה כמו שבן אדם אומר, אני רוצה להיות בריא. אם הדבר הזה מהנה אותי, אבל זה עושה אותי לא בריא, אני לא רוצה. זה נכון, אז אני, זה לא שאני לא נהנה מזה. אני נהנה. או נאמר, בן אדם אומר, אני רוצה לאהוב את חברי ראובן. ואני מאוד מאוד אשמח לקחת לו את הכסף מהארנק. יהיה לי כסף, אני אוכל לקנות גלידה. אבל אני לא אקח לו את הכסף. למה אני לא אקח לו את הכסף? כי זה גורם לי להיות לו חבר שלו. והחברות שלי איתו יותר חשובה לי. אבל הרצון לקבל, הבורא נתן לנו. וכוח של הרצון ליתר דבקות ניתן על ידי בחירת הנברא. והיות וכוח הבורא גדול מכוח הנברא, אז אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול, כמו שכתוב בקידושין דף למד עמוד ב'. אם כך, מה יעשה האדם? יתחנן ויבקש מהבורא. אבל, כמו שאומר לנו בעל הסולם, הבורא לא נותן מה שאתה יכול לעשות לבד. קודם אתה תעשה מה שאתה יכול ותראה שאתה רוצה. אל תעמוד מול הכוס תה ותבכה שהיא תקפוץ אליך לפה. יש לך אפשרות, תרים אותה לפה ותשתה. קודם כל תעשה כל מה שביכולתך לעשות. כשאתה לא יכול יותר, אז הבקשה שלך תהיה בקשה אמיתית להגיע לדבקות בהשם. ואז הוא ייתן לך את זה. הוא ייתן לך, ואי אפשר להתגבר על הרצון לקבל בלי עזרת הבורא. מה זה בלי עזרת הבורא? בלי העזרה של תפיסת הבורא. אם יש לך תפיסת בורא אמיתית, שהוא גדול ממך, רק זה יכול לעזור לך. אם אתה רוצה להגיע לזה על ידי התפיסה של הנברא, אתה לא יכול להגיע. על זה, אם אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אז למה אומרים שצריך תפילה? כי מה עושה התפילה? התפילה מחברת אותך לתפיסת הבורא שלך. כי תפיסה, כמו שאומר הבעל שם טוב, אתה צריך להתפשט מהגשמיות לגמרי. כשאתה מתפשט מהגשמיות, אתה מתפשט מהתפיסה העצמית, וזה מאפשר לך לבוא לתפיסה אחרת לגמרי. לתפיסה של להפסיק לחשוב מה אתה רוצה, ולחשוב מה הבורא רוצה. איך אפשר להגיע לזה? זה לכאורה נראה כמו טבע של האדם, שכל הזמן חושב מה אני רוצה. דבר אחד יכול לעזור לו, מה כתוב בקידושין, אוריאל? אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. מי זה הקדוש ברוך הוא? מה זה אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו? אני רק בודק את עצמי אם אני לימדתי כמו שצריך, אם אתם... אפשר לדבר עם מיקרופונים. מה זאת אומרת? איליה? תפיסה של רעיונית בחיים, שהכל ברצון שיש לנו, הוא צריך לשמש איזה רעיון מוחלט, והרעיון הכי גדול, הכלל הכי גדול זה בורא. נכון, לקבל שהבורא הוא כלל. ואני פרט שכפוף לכלל הזה. לקבל את זה, מה אני מקבל את זה? לא לקבל את זה בפה, לקבל את זה בלב. זה אלמלא, זה שאני תופס שהקדוש ברוך הוא הכלל, אלמלא זה, אני לא יכול להגיד הרצון לקבל. כי אני חושב שהרצון לקבל הוא הכלל. מה בן אדם חושב? אם אני אקבל הרצון לקבל שלי, אז אני אזכה לאושר המיוחל. וזה שקר. כי הוא חושב שזה הכלל שלו. אבל זה לא הכלל שלך. הכלל שלך הוא הבורא. יש לך כלל גדול ממך. ואם אתה מקבל את הקדוש ברוך הוא ככלל, רק אז אתה יכול להתגבר על הרצון לקבל. אם לא, אתה לא יכול להתגבר על הרצון לקבל. כל זמן שהמחשבה שלך היא דרך הרצון לקבל, דרך הגוף, שהוא נקרא רצון לקבל, אתה אף פעם לא תוכל להתגבר על הרצון לקבל. אתה תמיד תהיה מתוסכל. כאשר אדם עובד,
הוא צריך לדעת שאי אפשר לגמור את המלאכה בבת אחת. מכיוון שהחוק הרוחני אומר שכל מה שבא מלמעלה בא בבת אחת. מה שבא מלמטה בא לאט לאט. לאט לאט הכוונה היא בעליות וירידות. ולכן להשתחרר מהרצון לקבל נמצא תמיד בעליות וירידות. לכן הוא מצפה להשם שיזכה שהשם יאיר את פניו. שיהיה לו כוח להתגבר ולעבוד רק לתועלת השם ולא לתועלת עצמו. והוא צריך לבקש את זה כל הזמן. אז זה אומר דוד המלך, אחת שאלתי מאת השם. אותה אבקש. מה זה אותה? מי זה אותה? את השכינה הקדושה. מבקש שבתי בבית השם, לא בבית שלי. בבית השם. שבתי בבית השם כל ימי חיי. לא כמו אנשים שאומרים, אני, יש לי את הבית שלי, אני יושב בבית שלי, בסבבה שלי, לא. שבתי בבית השם כל ימי חיי. מי זה בית השם? יש את השם ויש את הבית של השם. הבית של השם נקרא את השכינה הקדושה. על זה אפשר להבין מה שאמרו חז"ל. כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון. מה זה ביום הראשון? ראשון לחשבון עוונות. אז מה השמחה? אם יש כאן מקום לחשבון עוונות, מה השמחה? מה זה חשבון? חשבון זה מחשבה. יש אנשים שלא יודעים לעשות חשבון. חושבים אחד ועוד אחד זה שתיים. יש אנשים שיודעים לעשות חשבון. שיודעים שאחד ועוד אחד זה אחד יותר גדול. במה זה תלוי? אם המחשבה היא מחשבה אמונית. אם המחשבה היא מחשבה אמונית, מה זה מחשבה? מה התפקיד של מחשבה? גל, מה התפקיד של המחשבה? אוקיי, עוד תשובה? מה? מה זה מה עכשיו? זה נכון מה שאתם אומרים, רק נארגן את זה קצת, אתה רוצה גם להגיד? בבקשה. מה לעשות? תעשה ככה. לפרט דבר, כן. בשביל להשיג אותו. אוקיי. גם זה נכון, זה צד הבינה במחשבה. כן. לדחות את האוטומט, את הבענת לקבל, ולעשות חשבון עם הפיסה של הבורא, לפרשת של התפקות. אוקיי. גם נכון. תפקיד המחשבה לייצר תבנית מחשבה אמונית שנקרא כלי של אור חוזר, זה התפקיד של המחשבה. תפקיד של המחשבה זה לא לראות מה האמת. תפקיד של המחשבה זה לא לגלות ולחפש אם הקוונטים עושים כך או עושים אחרת, זה לא תפקיד המחשבה. תפקיד המחשבה היא, זה נקרא מוח שב. מוח זה אור שאני מחזיר אותו ובונה כלי של אור חוזר. כי הכלי הטבעי של המחשבה הלא נכונה, האוטומטית, היא לחשוב דרך תבנית מחשבה, דרך פרדיגמה של מה יצא לי מזה. והתבנית שאני צריך לקבל דרכה את האור, אז אם יש תבנית מרובעת, אז האור יהיה מרובע. אם יש תבנית עגולה, האור יהיה עגול. אם יש תבנית משולשת, האור יהיה משולש. אני צריך תבנית של מחשבה שאומרת, איך זה תורם ליחד ביני לבין הבורא? מה התפקיד שלי? איך אני מהנה את הבורא בזה?
לא את עצמי. המחשבה איך אני מהנה את עצמי, כמה לי יהיה טוב, זה מחשבה שהיא מחשבה שפוגעת באדם. בשביל זה באה המחשבה, מחשבה אמיתית, היא צריכה לבנות תבנית מחשבה אמונית. שבמה מתבטא תבנית המחשבה האמונית? ביחס בין החשק לערך. שאני רוצה שהערך ישלוט ולא החשק. אתה רוצה חשק? זה בסדר, אבל רק בגלל שהוא כפוף לערך. אם הוא לא כפוף לערך, אתה זורק את החשק. אבל בא לי כוס ערק. מה זה בא לי? יש לזה ערך? אם אין לזה ערך, זרוק את זה. בא לי סיגריה. יש לזה ערך או אין לזה ערך? אם אין לזה ערך, תזרוק את זה. אבל בא לי. אבל זה בדיוק מה שהגוף אומר. אז זה בעולה ויורד. אז אומר, הוא לקחתם לכם ביום הראשון, מה תיקחו? חשבון עוונות. אז למה שמחה? כתוב, ושמחת בחגך. ופה אתה אומר לי לעשות חשבון עוונות, ואמר שאנחנו צריכים לדעת שיש עניין חשוב ביגיעה. שאז, כשאתה עושה יגיעה, יש מגע. יגיעה מלשון מגע. יש מגע בין האדם להשם יתברך. למה? כשאתה עושה יגיעה כלפי משהו, אז אתה מראה שהוא חשוב לך. וזה מקשר בינך לבין אותו דבר. אז אם אתה מתייגע כלפי השם, אז נוצר קשר. כלומר, האדם מרגיש שהוא נצרך להשם יתברך. למה? כי הוא רואה שבמצב היגיעה, אין מישהו בעולם שבידו להציל אותו ממצבו. ישראל. והוא נמצא, מה זאת אומרת שאין עוד מלבדו, רק השם יכול להציל אותו? מה זה רק השם יכול להציל אותו? מה, יבוא איזה דוד גדול מאמריקה ויציל אותי? מי זה השם שיציל אותי? מה אתם אומרים? מה? מה זה שהשם יציל אותי? אבל מה, תסביר לי את המילים שהשם יציל אותי. מי יציל אותי? מי יציל? תפיסת השם שלי. אומרת, אם אני תופס את הבורא, אם אני חושב יש בורא בעולם, זה יציל אותי. אם אני לא חושב יש בורא בעולם, אני חושב, אני נמצא בעולם, אני צריך לקבל תענוג, אני לא אנצל, כן? יש לו בעיה, והמציאות... אפשר עם מיקרופון, בבקשה. המציאות הרעה שהייתה לו, פתאום השתנתה לו, מאיפה זה השתנה, מהדות באמריקה? לא, יש אחד שהגיע עליו. ואם הייתה לו מציאות טובה והשתנתה לרעה, זה הבורא עשה שתהיה לו רע? ומנסות אותו, נכון, יש ניסיונות בחיים. למה מנסה אותו? שיתן לו טוב וזה הכל, מה הבעיה? למה אנחנו צריכים לבוא להתפעל, אם ניקח ממנו, אבל זה הכל. נכון. זה לא בן כך. אז העניין הוא, שאפשר לדבר על הבורא כעצם, ואפשר לדבר על העבודה שלנו. שיש פה איזושהי דקות. מצד אחד, כשאני פועל, אני פועל כלפי משהו מחוץ לי. למשל, אני אומר, יש אני בפתח. ואני צריך לרצות שלאני הזה יהיה טוב. אבל זה רק אמצעי. אמצעי בכך שאני צריך לשנות את התפיסה שלי, ואני צריך להיות אדם נדיב. כי הנדיבות היא זו שמקשרת אותי לתפיסת הבורא שלי. אותו דבר לגבי הבורא. אני צריך לרצות או להגיד, הבורא הזה שמבחוץ עלי, מחוץ לבריאה, יציל אותי.
אבל מה אני צריך בעיקר לשנות? אחר כך אני חוזר לעצמי. אני אומר, אוקיי, התפללתי לבורא שיציל אותי, אבל אני מאמין יותר בבורא? אני מאמין בכלל שיש בורא? אני מאמין או חי שיש בורא שהוא מחוץ לי? התפיסה שלי את הבורא, היא מייצגת את הבורא. זה לא שאין בורא. זה לא שאני עושה את הבורא בגלל שאני חושב ככה. אלא כל מה שיש לאדם, זה רק התפיסה שלו את אותו דבר. מי הוא הבורא עצמו, או מי הוא ראובן שעומד מולי, אני אף פעם לא יודע. מה שאני יכול לדעת זה רק שאני מאמין שיש שם מישהו, והתפיסה שלי אותו, המקום משותף בינינו, זה המקום שאני תופס בינינו. זה נקרא אינסוף. לכן, אני שואל את עצמי, מי זה הבורא בעיניי? אני תופס את הבורא? אני חוזר לעצמי ואני שואל, אני נדבן, אני אוהב, נתתי מתנה לאשתי בחג. אני שואל את עצמי, חוזר לעצמי, אני אוהב אותה יותר בגלל שנתתי לה מתנה או לא? אבל אם רק יצאתי ידי חובה, נתתי לה מתנה, אז פעלתי רק בחוץ. אבל מה קורה איתי? זה השתנה במשהו? אם לא, זה רק... זה לא יעבוד. כי בסופו של דבר העבודה שלנו היא לשנות את התודעה שלנו. האם יש לי תודעה של תפיסת בורא או לא? תפיסת הבורא תציל אותי. אם אני תופס שיש בורא שהוא הכלל, אבל אנשים, בהסתכלות הילדותית שלהם, מה הם אומרים? הבורא, הוא יכול לתת מלמעלה ויזריק לי מלמעלה זריקה, שיהיה לי כסף, יהיה לי בריאות, יהיה לי פרנסה, יהיה לי עושר, יהיה לי נחמד. זו תפיסה מאוד מאוד ילדותית, מאוד חיצונית של הבורא. בהתחלה אולי אפשר לתפוס ככה, אבל מי שרוצה להתפתח, שיחזור לעצמו ויתבונן בעצמו וישאל, יש בי תפיסת בורא או לא? וזה מה שיציל אותי, רק תפיסת הבורא שלי. לא הבורא, הבורא הרי במילה רוצה את טובתי. אני לא צריך שהבורא ישתנה כך או אחרת ואני ישכנע אותו שיעזור לי סוף סוף. כל מה שאני משכנע את הבורא ומתפלל שיעזור לי, זה כדי שלי תהיה תפיסה של הבורא. ברגע שלי תהיה תפיסה של הבורא, ממילא הוא עוזר לי. אז רגע, הוא לא משתנה כלום? הוא משנה לי את המציאות שתאתגר אותי לעשות עוד ועוד ועוד עבודה, כדי שלי תשתנה תפיסת הבורא שלי. ולכן לא די לנו רק בלפעול את הפעולה, אנחנו צריכים גם שאנחנו מצידנו נשנה את התבניות מחשבה שלנו לגבי הבורא. אז כל זה בא כדי להבין מהו ראשון לחשבון עוונות. אז אם יש לי מגע הדוק עם הבורא, ומגע אמרנו שזה יגיע, זה עניין של מגע, והמגע שלי עם הבורא הוא שאני מגיע על ידי היגיעה לכך שאני מרגיש שהוא יכול להציל אותי, אין עוד מלבדו, אז זה נקרא שיש לי מגע הדוק עם השם. והאדם מרגיש שיש לו יגיעה, הוא אומר, מתי תיגמר היגיעה הזאת? כמו למשל אדם עובד, נגיד עכשיו אנחנו צריכים לבנות סוכה, בנינו סוכה, בא בן אדם אומר, אני רוצה שיהיה לי מגע עם הכלל, אני רוצה להרגיש את הכלל. איך יהיה לך הרגש הכלל? תתייגע בשביל הכלל. אומר, היגיעה שלך בשביל הכלל מייצרת מגע עם הכלל. אבל אם אתה מתייגע כדי להגיד, מתי אני אגמור להתייגע, אז אתה מאבד את המגע שלך עם הכלל. להפך, אתה צריך לראות איך אני מחזיק את המגע הזה תמיד. בדרך, המגע שלך עם הכלל או עם הערך, על ידי זה שאתה מייצר יגיעה לאותו ערך. לאחר מכן, יש הרגשי תענוג. אבל רוב בני האדם, וזה מייצר את המגע, רוב בני האדם רוצים את מטרת הבריאה לפני תיקון הבריאה. הם רוצים להגיע להרגש התענוג של הכלל לפני שיש להם את הרגש המגע עם הכלל על ידי יגיע. ולכן אדם רוצה את המגע על ידי תענוג. אומר, תתייגע. יש לך דרך לעשות, שיטה אלפי שני. תבקש את הקשר, את המגע על ידי יגיע. ואז, ברגע שתהיה בעלייה וירידה, מספיקה, במועדים, בזמנים, בהתנסויות, שתפעל למען הכלל ויהיה לך מגע עם הכלל, יהיה אכפת לך מהכלל, כשתוקדש הסאה, כשהקף תוכרע, כשתשים את האפון האחרון ותוכרע הקף,
אז אתה תוכל להרגיש את הקשר לא דרך יגיעה, אלא דרך הימצאות, דרך כך שאתה מרגיש את היחד. וואו, איזה יופי זה ככה. אבל זה לא יגיע. זה מגיע לבד. אתה לא צריך אפילו לשאוף לזה. זה נמצא כשזה נמצא. אבל אם אתה רוצה לחיות את זה בדרך, אתה טועה. בדרך אתה צריך כל הזמן לחפש איך אני מתייגע. זה קונה את תראת הרוממות. אז אדם צריך להאמין שבלי יגיע הוא לא יכול להיות דבוק בהשם, ואז הוא אבוד. ולכן צריך לחפש את היגיעה המתמדת הזאת ליחד. לא מתוך פחד, לא מתוך משחק, אלא באמת לשנות את כיוון המחשבה. לא רדופים אחרי רק שיהיה נחמד וטוב, אלא רדופים אחרי אני רוצה להתייגיע למען הערכים שלי. מי שזוכה להשגה פרטית, שמה זה אומר השגה פרטית? שהוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. ברור לו שהבורא הוא הכלל, והכל תלוי בכלל. מי מחלק זכויות? בן אדם מרפא שלי בזכותי, אני אעשה מה שבא לי. מי מחלק את הזכויות? הכלל. תמיד הכלל מחלק את הזכויות לפרטים. אז אדם שואל, רגע, יש לי זכות. רגע, רגע. יש לי זכות על ארץ ישראל. מי נותן לך זכות? כי היית פה קודם, כי לא היית פה קודם. היו פה אומות לפניך, באת בכוחניות ממצרים, כבשת, הרגת, רצחת. רצחת אולי מילה לא טובה, אבל הרגת. איזה זכות יש לך? איזה זכות יש לנו על הארץ? מתוך היסטוריה יש לנו זכות? לא, תוך שהבורא אמר שזה שייך לנו, הוא מחלק זכויות. ברצונו נתן, ברצונו לקח. אם לא דרך זה נאמין בקיום שלנו, בזה שאנחנו צריכים להיות בארץ ישראל, לא מבחינה היסטורית אנחנו לא צריכים להיות פה בכלל. לא זה העניין. כן. לא אמרתי שהגוף מקבל את התענוג, מי שמקבל את התענוג זה הנשמה. כשהגוף, ויש שאיפה שהגוף יקבל תענוג, אז זה רק כלוואי ורק על ההכרח. כשהגוף מקבל תענוג צריך לפעול בתענוג של הגוף רק כדבר צדדי, רק על ההכרח, כמי שכפאו השם. מי שצריך לקבל את התענוג זה מקום הנשמה. אז מי שמגיע לכך, להשגחה פרטית, שרואה שהכל עושה הבורא, שהוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, ממילא אין לאדם מה להוסיף. אז אין לו מקום. לתפילה, שהשם יעזור לו, כי הוא רואה. מה זאת אומרת שאני אתפלל שהשם יעשה כך או יעשה אחרת? ממילא הוא עושה השם. זה לא תלוי בתפילה שלי. הבורא עושה הכל. הוא עשה ויעשה לכל המעשים, אז מה שלי להתפלל שיעשה כך או אחרת. לכן, אין לו אז מקום שיכול לעשות מעשים טובים. למה? הוא אומר, מה, אני אעשה מעשה טוב, אני אעשה גמח עכשיו, אני אתן לחלק אוכל לאנשים. הרי הבורא עושה את כל המעשים, הוא ייתן לו אוכל אם צריך. כמו עם רב זושה, רב זושה רעב, יביא הבורא אוכל, גם אני לא יביא לו. אם כן, הוא לא צריך את הבורא שיעזור לו לעשות משהו. וממילא אין לו מגע עם הבורא. ואז הוא עבוד, אז אין לו מגע עם הבורא. אז מה עושה הבורא? מסתיר לו את זה. למה? כדי שבדרך אין לו מגע עם הבורא. אז הוא אומר, רגע, אני לא מבין. בשכל אני מבין שהכל הבורא עושה. אבל מצד שני הוא מסתיר את זה ממני, למה? כדי שתהיה לי הגיעה. בשביל מה שתהיה לי הגיעה? שיהיה לי מגע עם הבורא. שתהיה לי מגע עם הבורא בזה שהוא נותן לי. אתה לא יכול, אין לך את הכלי לקבל. כי אם לא יהיה לך את הכלי של אור חוזר, אז כל מה שתקבל זה ברצון לקבל, וזה מפריד אותך מהבורא. ברור הסיבוב.
עוד פעם. אם הבורא ייתן לי גילוי של השגחה פרטית, אז מה אני אראה? שהוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. אפילו אם אני מרים את הכוס, זה הוא עשה. אבל הוא לא נותן לי לראות שהוא עשה. למה? כי אם אני אראה שהוא עשה, אז מה יש לי להתפלל אליו? מה יש לי להתייגע בכלל? אני לא אתייגע בכלום. אם אני לא אתייגע, לא יהיה לי מגע איתו. אומר, למה? יהיה לך מגע בזה שהוא נותן לך הכל. אומר, אבל אין לי כלי לקבל את הכל. כל הכלי שיש לי זה רק הרצון לקבל. ברצון לקבל, אם אני אקבל, אני נפרד מהבורא. אז מה עושים? אז הזמן של ההגיעה הוא נועד, לא בגלל שאני עושה, אלא בגלל שנדמה לי שאני עושה. והנדמה לי הזה, שהוא הדמיון, הוא עוזר לי לבנות את היחד שלי איתו, את הוויתור על הרצון לקבל, ולבוא למקום המשותף. ושזאת ההגיעה. כי באמת, הוא עושה את הכל. מה הוא נותן לנו להרגיש? שהוא לא עושה. שאתה עושה. רגע, אז אני לא עושה כלום? לא. אז רגע, בשכל, אם אני לא עושה כלום, אז אני לא אעשה. מה, נראה אותך לא עושה. אומר, נתתי לך תבנית מחשבה כזאת, שאתה לא יכול לחשוב שאתה לא עושה. למה? לטובתך. אומר, למה הבורא עושה לי ככה? הוא משחק איתי מחבואים? כן, משחק איתך מחבואים, למה? כי רק בזמן הסתרה אתה יכול לבנות את הבחירה, לבנות את הבחירה ביתר דבקות. אם לא, אתה לא יכול לבנות את הבחירה ביתר דבקות. נמצא עם כך שהמגע שהיה לו עם הבורא בזמן ההגיע לא יהיה לו, כשיש לו השגחה פרטית. אם אדם נמצא בין חיים למוות והוא רואה שחברו יכול לעזור לו, גל, אתה שומע? אם אדם נמצא בין חיים למוות והוא רואה שחברו יכול לעזור לו, אז יכול לבקש מחברו שיעזור לו בכל הכוח. הוא רואה, רק הוא יכול לעזור לו, יש לו תרופה שהוא צריך, בכל הכוח יבקש ממנו. אז הוא מבקש שירחם עליו ויציל אותו ממוות. ואדם כל הזמן יתפלל לו ולא ישכח לעשות הכל. אבל אם הוא מבקש ממנו דברים של מותרות, שהם לא כל כך הכרחים, אז המבקש לא כל כך דבוק בחברו שייתן לו את מבוקשו. לכן, אדם צריך להרגיש שזה ממש פיקוח נפש אם הוא לא דבוק בהשם. אבל אם הוא אומר, טוב, להיות דבוק בהשם, אפשר לפעמים, זה לא חייב, אז נסכם מה שלמדנו עד כאן. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים ש... ראו לו לאדם לבנות כלי חדש שהוא לא כלי גופני. כי הקדוש ברוך הוא שונא את הגופים. מה זה שונא? לא יכול להתחבר עם הגופים. לא מתחבר עם הגופים. לא יכול. זה יש שינוי צורה. ולכן הדרך שלנו להתחבר לבורא זה רק דרך הנשמה. צריך לבנות אותה. כלי שלא חוזר, כלי של אהבה. איך בונים אותה? על ידי הגיעה. ההגיעה היא באה בדרך של הסתרה. לכן הבורא מסתיר מאיתנו כדי שנוכל להתייגע. מה זה ראשון לאבונות? בסוכה. אז עוד לא דיברנו על זה. אפשר לומר שהחסד, לקנות את מדרגת החסד, זה חשבון, זה הראשון לחשבון לאבונות. כי הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה להסכים לוותר על הרצון שלי. שזה מבחינת החסד, שזה העוד ב', ואם רוצים יותר מדויק, זה נקרא מבחינת חוכמה דבינה. אבל עד כאן היום, בעזרת השם, אנחנו נמשיך את המאמר הזה כדי לסיים אותו בשיעור הבא.